נכנס למאה הגדולים בליגת העל. הנה יוצאים לדרך כאן, בקריאת אתא, כדור שם של וייד בולדווין, מי שמקבל אותו הוא שבון לואיס. כיכר עם השור על פניו מתאים גם לשמור על בולדווין וגם אחר כך בחילוף לקבל את הגבוה, שזה יקרה עכשיו. בולדווין, לזריקה ראשונה, לשלוש, מדייק. בולדווין, שניים קופצים עליו, חפשים את ניבו, עוד איבוד כדור של ג'יי כהן, עכשיו משור עם סטיבן, זה משור, מקדים, אבל סטיבן מתקן, איפה הוא בולדווין, הוא מסתכל אחורה. סליחה, נקודות של קריית אתא שמתחילות מהצירה הגנתית שם מול ג'יי כהן, אז הנה וייד בולדווין. בשלב הזה של התרגילים הם מוכנים, והנטיות ההתקפיות של מכבי תל אביב מוכנים, לא תמיד זה מספיק הדברים האלה, אתה יודע. ג'יי כהן, שלושה שנייה, 6-3 מכבי תל אביב, תוקף הקו הבסיס, דיבוטו לומאו, עוד איבוד כדור, ושוב מתפרצת, וזה יהיה קארי משור שעכשיו יסיים את זה, אם אתה... היו כמה דברים מאוד מעניינים במהלך האחרון, זה כשהכדור התחיל מג'ודי ברטולומיאו, שם עם החדירה לערים אזורית, לחץ על כל המגרש, 2-2-1. שוב לוקח את כהן פנימה, הסתובב, זאת הטעיה שעובדת, זרק את ג'יי כהן לנצבא קארי משור. נכון, הטעיות שקשורות בקארי משור. ג'יי כהן, אם זה מתאים חוזר לשלשות שלו, גם כן. סטיבנס, הוא מקבל את כהן. רוצה לתקוף אותו עם הפנים לסל, סטיבנס בתוך הצבע, והוא אלוף בדברים האלה שנראה שאף אחד לא יכול לקבוע את הסל. בא מבחינת קריית אתא, עד שלא יוכח אחרת, ילכו לכל כיוון שבו נמצא ג'יי כהן. מנקו פוגש שם את רדיק, יפה מאוד. אחרונים בארץ, שחורגים רק מזריקה מבחוץ, לעקוב בעניין. לואיס בתוך הצבע, לואיס עם השתיים. ג'יי כהן. חמש קוראים לו אנואקו, זה יותר קשה. כהן עם מסירה קצת גבוהה, ניבו משתלט עליה, אבל קארי משור חוסם אותו, שוב מתפרץ את קריית אתא, גארט לסטיבנס שמסייר. המוקטעים של הקריירה שלו הוא בכלל לא אופציה רעה מבחוץ. אבל גם המשחק האחרון לא הייתה טובה מחוץ לקשת, וגם את המשחק הזה היא פותחת עם החטאות. קבוצה של 36% ירדה ל-16%. יתרון נקודה למכבי תל אביב. לואיס. הצבע פרוץ והגנה של מכבי תל אביב. זה גם זה לא מקרי, עוד פעם, העניין הזה של בולדווין לא מייצר שום מרית עין של עניין הגנתי כרגע. אבל כל השלשות נכנסות למכבי תל אביב גם. לואיס. עכשיו בולדווין חוטף, ובולדווין שולח קדימה, וכהן. עם הריחוף הזה. עם הריחוף של... תגיד, יכול להיות שווייד בולדווין עכשיו כן גילה? עכשיו, כהן אמור לרדת כי בריימו כאן לידינו. בריימו וסורקין. כן, סורקין יחליף את נימו, והנה סטיבנס, החתימה הזו של ניבו. לא הבנתי, לא הבנתי את זה. והנה, ככה זה מסתיים. רדיק משום מה החליט לעצור את ההתקפה. אנחנו בתוך הדקה האחרונה של הרבע הראשון, מכבי תל אביב בפלוס 2. יפתח זיו. מולי גארט. נותן את זה לסורקין, וסורקין צעד אחד לתוך הטבעת. כל ההגנה של קריית אתא מתכווצת זה שיחפשו את המסירה החוצה. מעבר לזה, הוא אומר לשחקנים, הגנת המעבר שלנו לא טובה, אני לא רוצה שנחליף סלים, להתחיל לעשות עצירות באופן הרבה יותר עקבי בהגנה. זה לא חסימה. רגע, צריך לפטר פה את... דודי, זריקה שלו מחוץ לקשת. עידו דודי מעביר את היתרון לקריית אתא, ופסק זמן של קטש אחרי דקה ושנייה ברבע השני. את הרבע הראשון כבר שרדו, השאלה מתי מכבי תל אביב נכנסת העניינים. מצד 7-0 של קריית אתא בפתיחת הרבע הזה, סורקין על חנוכי נותן את זה לבריימו, סל ועבירה. לעכב את סורקין, תראה, הוא עומד למעלה באזורית, פה עכשיו הוא מנסה לעכב אותו כדי להפריע לתזמון של התרגיל, כאן הוא מוצא עצמו כבר מול בריימו, כאן זה כבר מסובך מדי. דיאנטה גארט עדיין ללא נקודות במשחק הזה. 5 שניות ראשון הזריקות, דוד, כדור טוב מאוד, פנימה של סטיבנס לחנוכי, ביגמן שמוסר מצוין אמין סטיבנס. ופניני, דיברת לא מנסה לברוח, בורח, איזה יופי, איזה יופי. מה שהיה מדהים פה, זה שלפניני מבחינתו היו שני מצבים של מסירת בקדור. כבר בתחילת המהלך ללכת אל הבקדור הזה, זה לא קרה, זה קרה באקשן השני. רדיק, בתוך הצבע. סל קל אחרי סל קל אחרי סל קל מבחינתו של קריית. עוד חסימה של ניבו. יוצא החוצה לבולדווין. בולדווין, זריקה מחצי מרחק, קלאסית. גארט. לוקח את זה פנימה, גארט. הייתה שם עבירה, לא נשרקה. רדיק, כדור חוזר, נחסם על ידי ניבו. רדיק פעם נוספת, ורדיק מכריח פה שתי נקודות. גם ג'יי כהן. קם מהספסל של מכבי תל אביב.
לואיס על אדאמס. טיילת מבחינתה של קריית אתא. זמן הולכים על המיסמצ'ים. רואים את ג'לן אדאמס, הולכים על ג'לן אדאמס. תכף יגיע את ג'יי כהן, הולכים על ג'יי כהן. הנה, בודווין, מסירה יפה למנקו, פנוי וקולע. איזה יופי. תודה רבה, עמרי. בינתיים מנקו. פוגש את רדיק מתחת לסל, מוציא לאדאמס. אדאמס לטבעת, אדאמס עם הפלוטר, אדאמס עם הנקודות הראשונות שלו. עם לואיס. 10 נקודות לשבון לואיס, מוביל את קריית אתא עד כה. מול סורקין. לואיס לסל, לואיס ביצמו, לואיס עם 2. משחק פנטסטי של שבון לואיס. חוזרת ללואיס. מול בולדווין עכשיו. נראה את זה מאחורי הגב. רדיק מקו העונשין. זה טווח שמבחינתו הוא קל. אדאמס. 8 שניות, נותרו למכבי תל אביב, ההתקפה הזו עוד לא ממש התחילה. מנקו בורח שם, ג'יי כהן לשלשה נוספת, יש לו אותה. מנקו חותך שם. כדור הולך לסורקין, בורח לו מהיד, הוא אוסף אותו חזרה, וכל מה שהוא עושה כרגע בהתקפה מצליח. גארט, לואיס מקבל מנוחה לקראת סיום המחצית, לוגשי החליף אותו. גארט מול סורקין, סיידסטפ לשלשה, ברוכים הבאים למשחק, דיאנטה גארט. חשב מה לעשות, החליט שהוא לא רוצה למהר. סטיבנס על בולדווין. משור עם החיתוך, זה יוצא החוצה לגארט. קלה אחת, הוא מרגיש טוב, הוא יקלה עוד אחת. אתה יודע, לא חזר על טעויות, נגיד, בדיעבד, כמו האזורית של הרצליה ביד אליהו מול מכבי תל אביב, ממש לא מזמן. אוקיי. זורק וקולע. אוקיי. חשוב. אוקיי. עכשיו הכל 5 נקודות עם 6 אסיסטים במחצית הראשונה לבולדווין. כמה דקות? בינתיים 14. עכשיו הוא עם הפלוטר שלו, 14 זה לא מעט. שזה לא יאמן. קרוב לקו החצי, מכבי נראית עם אנרגיות טיפה יותר גבוהות בהגנה. והנה זה עולה וזה הסתיים בניבו! דרך דיברטולומיאו, הנה ניבו. זה היה אגב סל השדה הראשון של ניבו, בולדווין, דיברטולומיאו, בפינה, לשלשה. לואיס, ניבו יוצא גבוה, משאור. צעד אחד ימינה לשלשה, קארם אשור זה איירבול, אבל נרשום את זה כאסיסט. כמה רימון תקפה יש לסטיבנס? הולכים לשחקני הגנה פחות טובים. עד עכשיו 2.5 דקות ושום דבר מזה לא קרוב. וואו, הנה ג'וש ניבו. זה אסיסט? כן. קדימה. סטיבנס, אל כהן, עם הסבסוב, סטיבנס פוגש את ניבו, סל ענק. אבל להגיע מול ג'יי כהן זה אחד, ואז שניבו קופץ עליך זה 2. היליארד בפינה, שלשה שנייה, פוגע. את הפוזיישנים הגנתיים הטובים. תודה רבה, עמרי. הנה משהו. הוציא את זה לגארט, סוף שעון, ייקח את זה, גארט ויקלע את זה. טורניר פורצמוט, אתה יודע, הכינוי שלו שם היה רקדן. מאז הוא עלה קצת במשקל, התבגר וכו' וכו', אבל היכולות שלו ההתקפיות. דיברטו לומר, עם המגע. לואיס, לגארט. גארט מחצי מרחק, זה הולך החוצה, רדי כדור חוזר נוסף בהתקפה של קריית אתא. כהן מבקש את זה, מקבל, רדי יוצא אליו. היליארד, עכשיו הולך לסל, מחליף ידיים, 8 נקודות לדרן היליארד. אתה יודע, מאחר שזה היה כל כך סטטי, והשופט כבר נמצא שם וכן נוצר מגע, אז הדרך לשריקה הזאת היא קצרה. ובולדווין עם עוד שלשה. מכבי תל אביב פשוט לוהטת מחוץ לקשת. עכשיו עלה מן הספסל, לא לוקח את הזריקה הזאת. הוא מפריע עכשיו חנוך. לואיס רוצה את כהן. הנה חנוכי, קח את זה מהפינה, ישים את זה מהפינה. גם הפריע וגם דפק איש לשעה בפרצוף. עכשיו דודי. רדיק חוסם לו, רדיק מקבל את זה, רדיק לוקח את זה, אין עבירה, סורקין על הריבאונד. עם כל החדירות שלו לטבעת והכל, זו פעם ראשונה שהוא מגיע לקו. זה מלמד לא בכך עליו. זיו. זיו תוקף, זיו קולע. נקודות ראשונות. חנוכי מנסה לצאת. זה לואיס, משתחרר לזריקה מחצי מרחק, גם היא נכנסת לו. שבון לואיס עם 18 נקודות, 8 מ-11 מהשדה. עוד לקריית אתא כדי לחזור כאן להוביל. ומכבי תל אביב מנצלת את זה אולי עם בריימו. יוצא החוצה לאדאמס, קולע. מה עושה מכבי תל אביב טוב היום? הם הולכים פה על 2 for 1 אולי, התקפה מהירה. נראה שכן, זיו לשלשה, זיו קולע! אנחנו יכולים לנצח את המשחק הזה, יש לנו צ'אנס מאוד מאוד גדול, הוא מתמקד בעצירה של וייד בודמין כמפתח עיקרי, נעדכן גם לגבי קארי משור, הוא כבר קיבל איזושהי חבישה מיוחדת, זה לא כל כך נוח, עכשיו חופשים אותו שוב את האזור שנפגע. ואם כן, איך הוא תורם? בכל מקרה, גם בלעדיו, כי אתה תבוא במשחק. גארט בתוך הצבע, 5 נקודות רצופות. תפקד טוב יותר במהלך האחרון.
זיו, כדור טוב לסורקין. וגם במהלך הזה. וחוזר לזיו. פנימה לסורקין, משהו עומד שם, משהו נזהר לו לעשות עבירה. וסורקין מגיע למספר הנקודות שעל החולצה שלו. עוברת גארט, מתפרצת נוספת של מכבי תל אביב, 5 מול 3. זיו עוצר לשלושה, במעבר! שם אותה, נותן למכבי תל אביב יתרון סי, יפתח זיו. תודה רבה עומרי, בינתיים בריימו מקבל את לוגשי בפוסט, ובריימו מוריד את זה לסורקין, שמתחיל לחגוג ברבע האחרון, ומכבי תל אביב. הנה קריית אתא, יש עוד מה לתת כאן, 3.5 דקות לסיום, גארט ללואיס. המצטיין שקריית אתא, לואיס לוקח את זה לסל, לואיס מצוין. מול ג'יי כהן, זה חילוף שקריית אתא רצתה. דודי, לואיס בפינה, לואיס לשלשה, לואיס קולע. 26 נקודות שבון לואיס. זיו לשלשה נוספת, בחוץ, ריבאונד אצל גארט. נראה מה קריית אתא עושה כאן עכשיו, היא רצה ורדיק מטביע, וזה יורד לשש. תודה רבה, מנה. אם יפתח זיו יורד, עולה במקומו בריימו. בריימו, עכשיו אדמס. הוציא את זה לכהן, עוד מסירה להיליארד, היליארד צעד אחד, לזריקה קלה מבחינתו. עוד מסירה לכהן, אין טריילר, כהן חיפש טריילר. בסוף לואיס חוטף את זה. ולואיס, 1 מול 2, ולואיס ייקח את זה לסל ויחסם על ידי ג'יילן אדמס. ואולי, אולי, מעניקות פה בעצם את הניצחון למכבי תל אביב, אלא אם כן, לוגשי חוטף, ולוגשי מניח את השתיים. עכשיו היליארד, מוותר. אדמס לא לוקח זריקה, מעבירה מכבי תל אביב את הזמן, היתרון בידיים שלה. אדמס לוקח את רדיק, אדמס מגיע לטבעת! פסק זמן שרון אברהמי הרותח. שק רביעי רצוף שמקבלת יותר מ-90 נקודות, וזה מתכתב גם עם הפסד רביעי ברציפות. בדרך, לואיס מול היליארד, לואיס לוקח את זה, לואיס את שלו, עשה, ובגדול. מוריד שעון, היליארד אומר ללוגשי, עזוב, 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 אני לא לוקח את זה לסל, אבל זיו ייקח את זה. זיו לשלשה, זיו קולע. מכבי תל אביב מגיע ל-100 נקודות מול 88 של קריית אתא. מוריד שעון, ביליארד אומר ללוגשי, עזוב, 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 אני לא לוקח את זה לסל, אבל זיו ייקח את זה. זיו לשלשה, זיו קולע. מכבי תל אביב מגיע ל-100 נקודות מול 88 של קריית אתא.